אין על החיים האלה. שפע? כן, אבל בצע, אתה זוכר שאנחנו במינוס, נכון? מה זה מינוס? בסך הכל קו קטן ליד היתרה. אתה לא חושב שאנחנו מבזבזים יותר מדי? בשם כל החס וחלילות, לזה אתה קורא בזבוז? בצע, אני חושב שאנחנו צריכים להשתמש בכסף הזה למטרות טובות יותר. אתה יודע מה שפע? אתה צודק. חברים, יש לי הודעה. מהיום ניצולי שואה מקבלים חשמל בחינם. תכניסו את הארנב על החטופן. אבל בצע, אתה לא פוחד שהלקוחות יעזבו אותנו אם הם יראו מה אנחנו עושים עם הכסף? שפע, בצע, אין לכם מה לחשוש, אף אחד לא שם לב. כבר שנים שאצלנו בחברת השחמל שופכים ים כסף על פרסומות בפריים טיים, למרות שאין לנו בכלל מתחרים.